שלום, אני אדווה וזאת גלית ואנחנו פיזיותרפיסטיות, אנחנו עובדות במכבי כבר למעלה מ-25 שנה. הקורס פתח לנו עולם מדהים של טיפול באמת שמתאים לבעיה, טיפול יישומי שאנחנו מיישמות אותו בקליניקה. גם אני הרבה שנים פיזיותרפיסטית וגם אני נחשפתי להמון גישות טיפוליות, וברגע שהתחלתי לעבוד לפי הטכניקות שהן נורא פשוטות, ראיתי שמשהו מתחיל להתקדם, משהו מתחיל לזוז, מטופלים מרגישים יותר טוב, מגיעים עם חיוך. אני רופא שיקום, היום מתל השומר, ומבחינתי זה ידע ויכולות שלא היו לי קודם, לנסות ולתת איזשהו פקטור נוסף, מעבר לבדיקה הרגילה, מעבר לבעיות האורתופדיות. זה מרחיב את המחשבה, זה נותן אפשרויות והצעות טיפול אחרות למטופלים. קוראים לי טל הוכמן, אני פיזיותרפיסט מזה 15 שנה. אני רואה באמת הבדל עצום בין איך שאני מטפל עכשיו בקליניקה לעומת לפני שנה ומשהו. הטיפולים הרבה יותר יעילים, אנשים משתפרים הרבה יותר מהר ובצורה שנמשכת ליותר זמן. אני הרשותן מטפל במגע. אני מגיע היום למצב שאני מדייק בטיפולים. אני יודע מה אני אמור לטפל ואני מטפל בצורה מדויקת. זה שדרג מאוד את הטיפולים. מאז שהתחלתי לטפל בשיטה, התחלתי לקבל הרבה יותר מכתבי תודה. אני מרגישה שאני הרבה יותר עוזרת למטופלים. הם מאוד מרוצים, הם משתפרים מאוד, וגם אני מרגישה סיפוק מאוד גדול בזה שאני עוזרת להם. המטופלים ממש חשים בהבדל, ואני גם מרגיש סיפוק מאוד גדול ביכולת להבחן ולדייק בטיפול. גידול עצום בקליניקה, המון סיפוק בעבודה, זה ממש כיף. הופך את העבודה הרבה יותר מעניינת ומסקרנת, אתה מתחיל לחשוב על כל מיני חיבורים ואפשרויות שלא היית חושב עליהם לפני זה. ואני באמת מאחל לכל אחד ואחד להוסיף את הרובד הזה לארגז כלים שלו. כן ירבו. תודה. זה סיפוק מדהים, ואני ממליצה למי שקצת חשוף, מי שמתעסק בתחום הטיפולי, בעיקר לפיזיותרפיסטים, שיבואו וילמדו את השיטה וייכנסו לעומק של השיטה, ילמדו מאלכס. אלכס פתח בפנינו עולם ומלואו, ואני רק מחכה לקורס הבא כדי להמשיך ולהתפתח בתחום הזה.